היי, אני אסף מקודאקטיב, הפעם ב-HTML 5 ב-5 דקות אני הולך להראות לכם איך בונים פרויקט בסיסי בפייזר עם טייפסקריפט. מכיוון שזה ייקח קצת יותר מ-5 דקות, אני הולך לחלק את זה לסרטונים קצרים, שיהיו לכם קלים לעיכול, קצרים, ממוקדים, ותוכלו לראות אחד, ופעם הבאה לראות אה, את ההמשך. זה יהיה החלק הראשון. אז בואו ניכנס למחשב שלי, ונתחיל. אז לצורך ההדגמה, אני אשתמש בעורך שנקרא WebStorm. הגרסה שאצלי נקראת PHPStorm, אבל ענייננו זה אותו דבר, כי אנחנו לא כותבים כאן PHP, אלא HTML וJavaScript. אז לפני שנתחיל, יש שני דברים שאני לא מתכוון להיכנס אליהם בסרטון הזה. אחד, אני לא נכנס כאן להגדרות של WebStorm ולמה, ומה צריך להתקין כדי שהוא יוכל לקמפל TypeScript. על זה אולי אני אעשה סרטון נפרד בעתיד. ושתיים, אני לא נכנס לאיך מגדירים שרת על המחשב כדי לראות את מה שאנחנו בונים רץ בדפדפן, אני רק אציין שאני משתמש בתוכנה שנקראת XAMP, שהיא מאפשרת לי לדמות סביבת שרת על המחשב שלי. בסרטון הזה אני רוצה להתמקד בקוד עצמו. מי שרוצה יוכל למצוא מדריכים באינטרנט לגבי התקנות והגדרות של טייפסקריפט באורך הקוד שמתאים לו, ולגבי הגדרת סביבת שרת במחשב. אז דבר ראשון, אני פותח את העורך. ויוצר קובץ html htmlcc, כמו שאתם רואים פה, uh, כותב לו איזשהו טייטל, במקרה הזה אנחנו יוצרים איזשהו דמו-גיים, uh, אז זה הטייטל, ואני מחבר לו קובץ css, שזה השם שלו, ויש לי אותו כאן, זה קובץ ה-css. ואז uh, בהמשך אני אחבר לכאן גם את uh, כל הקבצים הנלווים שאני אשתמש בהם uh, עוד מעט. עכשיו בואו נוריד את פייזר מהאתר. Uh, יש לנו כאן uh, באתר של פייזר uh, download and get started אז יש לנו פה uh, download פייזר from github uh, יש פה כמה אפשרויות, uh, אני בחרתי מקודם uh, והורדתי כבר קובץ uh, זיפ uh, אני אעשה את זה עוד פעם רק בשביל ההדגמה אז זה הקובץ זיפ שהורדתי, uh, יש פה פייזר 244 כרגע ובפנים עוד המון המון קבצים, ומה שאנחנו נצטרך להשתמש זה מה שיש כאן בתיקיית בילד, שזה הקבצים של פייזר עצמו, ומה שיש בתיקיית טייפסקריפט, כי אנחנו משתמשים בטייפ סקריפט היום, אז את כל הקבצים האלה, ואנחנו פשוט נפתח אותם עכשיו לתוך תיקייה, אה, כאן זה מבנה תיקיות שיצרתי, יש לנו פה את האינדקס שלנו ואת ה-css שכבר דיברנו עליהם, ויש עוד כמה תיקיות שהכנתי, אחת מהן זה ליב. ליב בדרך כלל זה תיקייה שאני שם בה כל מיני אה, דברים של צד שלישי, כל מיני תוכנות אה, שלא אני כתבתי, שאני משתמש בהן בפרויקט, אז גם במקרה הזה אני אשתמש בתיקייה הזאת, ואני אפתח את מה שהורדתי לתוך התיקייה, ועכשיו יש לי את זה כך. אני חוזר לפרויקט, עכשיו זה נמצא לי כאן, אז עכשיו בתיקיית ליב יש לי את מה שהורדתי, כאן יש לי את פייזר, כאן יש לי את הטייפסקריפט, את ההגדרות של הטייפסקריפט סקריפט שלו. Uh, אני רגע אקח אתכם שנייה לתיקייה. אוקיי, okay, אז עכשיו בתיקיית ליב יש לי את uh, שתי התיקיות האלה שהורדתי, ובתוך בילד יש לי את פייזר עצמו. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, זה, זה הקובץ, הוא שוקל כמעט שלושה מגה בייט. שלושה מגה בייט זה המון. אם אנחנו בונים משחק למובייל, המשקל עלול להיות משמעותי. ולכן כדאי להשתמש בגרסה המוקטנת שלו, מה שנקרא מיניפייד, שהיא למעשה מכילה את אותו קוד, אבל דחוס באופן שהופך אותו לבלתי קריא לבני אדם, אבל גם מכווץ אותו במשקל, כמו שאפשר לראות כאן. בדרך כלל מה שעושים זה משתמשים ברגיל בזמן הפיתוח, וברגע שמוכנים לפרסם את המשחק, מחליפים אותו בגרסה המוקטנת. אז, יש לנו את הכל בתיקיית ליב, אנחנו חוזרים לכאן. אנחנו יכולים לראות את הכל כאן. עכשיו, מה זה ההגדרות של TypeScript? TypeScript זה בעצם סביבת פיתוח בסגנון Object Oriented, שנותנת תכונות כמו Strong Typing וקלאסים שאין ב-JavaScript באופן טבעי, אבל בסופו של דבר התוצר שלנו הוא JavaScript לכל דבר. אז דבר ראשון שנעשה, אנחנו נחבר את הקובץ פייזר בתגית סקריפט. Source שווה Live ו-Build ו-Pasal.js. אוקיי, okay. okay. עכשיו לגבי ה-CSS בכל עמוד ה-HTML רגיל יש שוליים באופן טבעי, אלא אם כן מבטלים אותם. אז אנחנו ביטלנו אותם כאן. Uh, אתם יכולים לראות גם בבודי שה-margin וה-pading הם 0, וגם בדיב שאני אצור uh, תכף, uh, ה-margin וה-pading מכוונים לאוטו, uh, וזה הזמן להוסיף את הדיב שלנו. אז אני עובר לבודי ומוסיף כאן דיב. Uh, ניתן לו ID ונקרא לו Phaser Demo. זה הכל, בתוך ה-D וזה ייכנס לי אה, המשחק שלי. עכשיו נתחיל לעבוד על קובץ אה, TypeScript הראשי שלנו.